אז זה לא הגיוש לו. יש למישהו איזה נשק להביא לי? יש פה... יש פה. AR או AR סקופ. אני שומע תיבה. לא, יש פה מלא. יש לי סנייפר אם מישהו רוצה. לא יודע מי זורק את... אה, זה אתה. אתה אמרת הכל לכולם נוק? לא. מישהו מאחורינו, דוריס. מי מאחורינו? איי, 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 הוא לוקח אותי לטיול. ברחתי לו. שום טיול, אנחנו לוקחים אותו לטיול שני. כמה פעמים לפגוע עם שוטגן, זה הזוי. תראה כמה שם באים. אז מה? אה, שלוש. יש לך מישהו אמו לשוטגן? יש לי 14, כן. שוטגן? לא, אין לי אמו. יש לי שוטגן עצמו שאני לא משתמש בו אם אתה רוצה. זרקתי אפק. אה, לא באמת מביא לי, תודה. הנה אנשים, הנה אנשים ב... בעניין האמצעי, וגם פה באדום. אה, ביוד. יש פה מלא. תקשיב, יש פה מלא! צריך לעזור זיגי? כן, יש פה 30 איש, אחי. אני בא. שתיים נוק זיגי? נייס. אתה הבאת לו נוק? אוקיי. וואי, אין לי כדורי שוטגן בכלל. כך. בוא, אני שם... אה, יש לי מקיט. יש לך שילדים? לא. אני מניחה דבר שתיתי אותו השנייה, אם הייתי יודע. מישהו צריך מדקיט? לא. אני שם משהו. אולי סלאט לי, כן. ברוק לי, דוגי. אה. כך, דוגי. יאללה, בוא נמשיך. יש פה בניות בעלילות לי, לא יודע אם יש שם. יש אנשים? אין לי מושג, אני חושב. אני מסתכל עם הסנייפר, אין אף אחד. יורים בי. יורים לך? אה, זה בן אדם נגר בסאוט. לא, הוא 0 HP. עכשיו צריך ללכת עד אל אביה, אללה. אפשר לעשות אותו. יופי, מת. נייס. יש? כן, כן. נו, אם מישהו ירה פה עם שוטגן. שם אנשים? כן. איפה? הנה, ראיתי רחוק. פגעו 23, עוד 23, עוד 23, האדומה. זה שם ככה, ג'ון וויק הורדת לו ככה? לא, לא, לא ג'ון וויק, אלא האדומה. וואו, וואו, אחי, כמה היום. מישהו שם פה סיפור מלא. או וואו, מה זה ה... או וואו. מגזימים. מה עליך פגוע מלא? נו, אוקיי. אה, זה לא אני? לא, זה לא אתה. יש מה מודים להסביר או שיתעלם. קצת אמונה, קצת אמונה, חברים. שמאמן לא מפחד. בואו לזון. זיק, תבנה לשמיים אולי אם נשים לנצ'פד. אה, יש לך, אני אבנה. אין לי אבן, אבל אני בונה. אל תבנה כזה גאווה. לא, בקטנה. מספיק, מספיק. לא, לא, יורים, יורים!
או, או. או, יאללה, עוד שנייה, עוד שנייה הצלחתי, יאללה, אהבתי. אני זל. לא, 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 מה, אני... אומרים אותי ובא אליך. איך ידעת? לא דיברת. איזה אנלקי. כן, אני גם זה, ניסי לבנות, עוד שנייה הצלחתי. דוגי. אני בא. תבנת לזה ו... למי יש מתקיט? נרים אותו. אוי, פאק. אוי, לא, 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 לא. אוי, מה, אני לא מאמין שהם עשו את זה. כן. בנתב שזה המשחק האחרון, אני מצטער. מה, הוא נפל, אחי. איזה רק, הבאתי לו. מישהו בא? אי אפשר כל כך לעבוד לך כרגע, אבל חכה. אני פה. עוד אחד נפלתי. עוד אחד בנוק. וואי, שולח. איפה, אני אצלך, אני מסתכל עליך. לא, אני לא מסתכל עליך כבר. יש פה שתיים בנוק נראה לי, אפק. עוד? אני רק איפה אחד והוא מת לי ישר. בוא, בוא, יש פה עוד, בדוק. אני שם מתקט, אני 30 חיים, אתה יכול לחכות לי שם? מחכה בערך. אני וסיימתי. אתה רוצה שאני ירים אותו אבל? והוא 0 HP? הוא 0 HP פשוט, אני בשוק. אני מרים אותו. בוא. וואו, הוא פשוט one hit. מת. מה? אז איפה כל הנוקים? אני הרגתי שתיים. יאללה, הם מתו מהזה. הם סתם מתו, כאילו, מנפילה. אני הפלתי אותו והוא מת סתם. לא קיבלת את הקיל? לא, הם פשוט קפצו. יש פה עוד מיניס. תודה. ושמתי לך מדורה גם, אני לא יכול לשים... יש לי מדקיט. אבל אתה חייב להישאר בשביל שזה יוריד לך. אם אתה לא נשאר, זה לא מוריד לך, זה טוב. כן, לא. אם זה היה נשאר, זה הזוי. לא, אחי, אם זה היה נשאר, זה היה אופי רצח משהו. יש אנשים איסט-זיגים. יש אנשים. הנה, זה בן אדם אחד. רגוע מאז. אוי, אני בא לעשות בכרטיס אדום, יורים בי. הוא פגוע 4 פעם, 5 פעם, מת. הרגתי אחד. טוב אתה דוגי. פגוע? מה? הוא חדש. אני בא. הוא עובד לי 1 פעם. כן, ראיתי, זה כזה מזל. אלוהים ישמור. כמה פעמים דפקו לי נגרים, 1 שוט עם שוטגן? באמת, אני רק תזכר בזה. אתה בסאוט. מה זה? זה לאגים יש לו, אחי. תתקרב אליהם. יש שם ג'ון ויק 165. אוי, שרפתי איזה. שרפתי לשים עוד מיניס. יש אנשים רחוק. זה אשכרה לא היה מותן. נו. אה, דר. נייס, ירו בו, הנה, ב-255, 3-6. הם הורסים לך, אפק, הם הורסים לך. הורסים? איך אני אראה? עוד שנייה הרסו לך את זה. אוי, לא, יש פה עוד מישהו. לא משנה, נגר, הוא מת. נו, אין לי באונסר? יש לי באונסר. דופק להם RPG. אפק, שים לנו איזה באונסר טוב. אין לי. אין לך, אז אני טוב, אני איתך בכל מקרה. אני פגעתי, אני. עוד אחד? פגוע? מת, נייס. טוב מאוד. מה? מאיפה הראו? אם אני לא טועה זה מינור, אני שם מדקיט. הנה מסאוט רחוק ממש אבל. אני על מדקיט, ארבע שניות. סבבה, אני בדרך אליהם כבר. לא, שם לי את המדקיט. אני לא שם אותו, לא רוצה. יכול להיות זה טימה אחרונה? אוי לא, אין לי בניות.
יש פה שתיים בינתיים אני רואה, שלוש. אני בדרך אליהם, הם שלוש איש, אז יכול להיות שהם... אני פה מאחוריך. שלוש איש ועוד בן אדם אחד שנשאר. אחד פגוע מאה, זיגי? כן, ראיתי, שמעתי. עוד אחד פגוע חמישים. לא, אחי, לא. נו מה, אחי, אני שונא את הרימון הזה. אחי, כמה הם פגועים? אחד בנוק. נייס. טוב, נשאר את אחרון. בוא נעשה לו טראפים. איזה סבבה, יש לי קיל. קיל אתה לכולם קרש. מה זה? אני דופק לו טראפים. בפנים שם? משהו כזה, הנה הוא. ג'י ג'י. איי איי, כמה קילים אנחנו? 16, 16. אנחנו 16, 16, 33. מכובד.